אנחנו ממשיכים בלימוד ספר דניאל, הגענו לפרק ז'. זה למעשה אחד הפרקים המרכזיים ביותר שיש בחזון שנמצא בספר דניאל בכללות, חזון שמתפרס על אלפי שנים. מאז זמנו של דניאל, שהיה בין הגולים בחורבן בית ראשון, ועד אחרית הימים וימות המשיח. למעשה החזון הזה, שנקרא בשם חזון ארבע החיות, הוא מקביל לבית. די מקביל לחלום של נבוכדנצר מלך בבל, מה שראינו למעלה בפרק ב', שם גם בחזון הצלם הוא רואה את כל ארבע האימפריות, המעצמות, ששלטו ברמות בלתי נתפסות על כל העולם שהכירו באותה תקופה. בתחילה מלכות בבל, אנחנו רק נשחזר את הדברים לפני שניכנס לפרק עצמו, לחזון עצמו. כידוע בהיסטוריה של עם ישראל, עם ישראל יצא ממצרים, נכנס לארץ ישראל. שלמה המלך בנה את בית המקדש, לאחר כמה מאות שנים שעם ישראל כבר היה בארץ ישראל. בית ראשון היה קיים 410 שנים, חרב על ידי נבוכדנצר מלך בבל. עם ישראל יצאו לראשונה בהיסטוריה לגלות, לאחר שכבר היו לעם. לפני כן הייתה גלות מצרים, אבל כעת כבר היו לעם, והם יוצאים לגלות מבלי שהם ידעו את סופה. היה פחד גדול, לחץ גדול, בית המקדש נשרף, הממלכה היהודית עבדה. אבל אז הקדוש ברוך הוא שולח נבואה ביד ירמיה שמודיע לכולם שלאחר 70 שנה שוב אפקוד אתכם. כלומר יחזרו שוב לארץ ישראל אחר 70 שנה. הייתה מבוכה גדולה מהיכן להתחיל את ה-70 שנה האלה. חז"ל אומרים שהרבה טעו בכך. הרבה. בלשצר שהוציא את כלי המקדש, למה הוציא את כלי המקדש? כי לפי החישוב שלו הסתיימו 70 השנה, וראה שלא נגאלו, אז אמר לעצמו, כנראה שהנבואה הזו לא תתגשם, כבר לא יגאלו, כנראה שעשו משהו שהנבואה לא הייתה רצינית, לכן הוציא את כלי בית המקדש. דניאל עצמו, שניסה להבין את הפענוח, גם הוא טעה בחישוב, וראה שה-70 שנה הסתיימו לפי חשבונו, ועדיין לא נגאלו. אחשוורוש גם טעה. אחשוורוש בתקופה מאוחרת יותר, כשהוציא את כלי המקדש באותו משתה שהוא עשה, כשנגזר על ושתי להרג, במשתה הראשון שבלשצר הוציא את כלי המקדש, הוא הראשון שחילל את כלי המקדש, לכן נגזר עליו שהוא יהרג, המלך עצמו. במשתה השני, שאחשוורוש הוציא את כלי המקדש, החילול לא היה חמור כמו החילול הראשון, לכן המלכה היא זו שנהרגה, ושתי מאותו משתה. הרמב״ם דרך אגב לומד מכאן, הוא אומר תראה בגלות הראשונה נאמר מראש שלמלות 70 שנה פקדתי אתכם אמר השם. עם ישראל ידע שבעוד 70 שנה נגאלים. ובכל זאת כמה טעו בחשבונות כי לא ידעו מאיפה להתחיל את ה-70 שנה. רק בסוף מעשה התברר שהחישוב מתחיל לא מחורבן בית המקדש כמו שהיו כאלה שחשבו ולא מאז שהגיעו לבבל כמו אחרים שחשבו. אלא רק לאחר ששארית הפלטה, לאחר שגדליה בן אחיקם, שהיה שליט ביהודה מטעם נבוכדנצר, לאחר שהוא נרצח, ונבוכדנצר שוב שלח צבא, והורידו את שארית הפלטה לבבל, רק מאז, כשכבר לא היו יהודים כלל בארץ ישראל, רק משם התחיל המניין של ה-70 שנה. אומר הרמב״ם, אם בסך הכל ב-70 שנה, כשהתאריך נאמר בפירוש, כל כך הרבה טעו, קל וחומר, בחישוב של הגלות האחרונה, המספרים שנמצאים בסוף ספר דניאל בפרק י"ב, כל החישובים האלה נאמרו בצורה מאוד סתומה. אומר הרמב״ם, בוודאי שיהיו הרבה שיתעו לאחר כל כך הרבה שנות גלות, יהיו הרבה שינסו לחשב ויתעו, אבל אין ספק שלאחר הכל הנבואה תתגשם, ותהיה גאולה, בית המקדש ייבנה, המלך המשיח, תחיית המתים, כל ההבטחות שהובטחנו עליהם בתנ״ך. על כל פנים, לאחר 70 שנה חזרו לארץ ישראל, בנו את בית המקדש השני, בין העולים לארץ ישראל היו עזרא, נחמיה, מרדכי היהודי עצמו, היו בין העולים לארץ ישראל, בנו בית מאוד פשוט, בית מקדש יחסית גדול ויפה, אבל רחוק מאוד מבית המקדש של שלמה, כתוב שאלה שראו את בניין שלמה לפני החורבן, והיו כעת זקנים וראו גם את הבניין השני, פרצו בבכי, ותראה את ההבדלים, איזה בית מקדש היה לנו ומה יש עכשיו. לאחר מכן, מלכות בית חשמונאי, בזמן שיוון עלתה על בימת ההיסטוריה, לאחר שפרס, הרי בשלב הראשון, בבל היא זו שהחריבה את בית המקדש. יצאנו לגלות של 70 שנה. במרוצת אותם 70 שנה,
כמו שראינו בפרקים הקודמים, בלשצר מלך בבל נרצח, ומלכות בבל קרסה כולה. נשלטה כעת על ידי כורש ודריווש, מלכי פרס ומדי. בשלב מאוחר יותר אחשוורוש עלה על כס המלוכה בפרס, הוא לא היה מזר המלכים, הוא היה אדם פשוט שעל ידי עושרו עלה לגדולה, וכדי לחזק ולבצר את המלכות שלו, נשא לאישה את ושתי, שהייתה נכדתו של נבוכדנצר הגדול. היא הייתה מזר המלכים, כך ביקש לבסס את מלכותו. לכן כאשר הרג את ושתי מתוך השחרות שלו, חיפש מאוד מישהי שגם היא נסיכה, שתהיה ראויה. אמנם חיפש בין כל בנות פרס ומדי, אבל מרדכי הזהיר מאוד את אסתר, אל תגלי בתמיית, אין אסתר מגדת עמה ומולדתה. למה? מכיוון שהיא הייתה משבט בנימין, מזרעו של שאול המלך. היא הייתה נסיכה יהודיה. מרדכי חשש, אם תגלי מאיזה עם, הוא ישאל אותך, מצאצאי מי, בסופו של דבר, הוא ידע שאת נסיכה יהודיה, הוא לא יוותר עלייך. והרי את לא רוצה להיות שם. היא עדיפה לא להיות מלכת האימפריה הפרסית, היא עדיפה לשמור את השבת ולהיות בין האחים היהודים שלה וללכת על פי התורה והמצוות, בלי כל הניסיונות והפיתויים של ארמון המלוכה. אז אמר לה, אל תגלי, וכך היא עשתה, נתן לה את העצה, והיא ימצא את העצה הזו לא לגלות מי היא. הבן שנולד לאחשוורוש ואסתר, היה כורש השני שציווה על בניין בית המקדש השני, והם שאלו אותם יהודים, בנו את בית המקדש השני. פרס לאחר מכן קרסה, עם ישראל היה בגלות בבל, אחר כך גלות פרס, בשלב הבא בגלות יוון, יוון בראשות אלכסנדר מוקדון שהכניע את פרס, על ידי תרגיל מיוחד שעשה שם לצי הפרסי, והאימפריה הפרסית קרסה. אלכסנדר מוקדון הפך להיות מלך גדול ששולט בכיפה על המון מדינות, מת כשהיה צעיר, מלכותו התחלקה בין כמה מלכים. בשלב מאוחר יותר, אנטיוכוס הוא זה שגזר את הגזרות על עם ישראל, הגזרות על הרוחניות, לא על הגוף כמו המן, אלא על הרוחניות של עם ישראל, ביקש לעקור את התרבות היהודית מעם ישראל. וכידוע, אנחנו חוגגים עד היום את חנוכה על שם הניצחון שהיה, שהחשמונאים שיצאו להילחם, היו כהנים ועוסקים בתורה, סגרו את הספר, יצאו להילחם, לא שסגרו לחלוטין, כמובן שהמשיכו ללמוד תורה, אבל הקדישו הרבה מזמנם כדי להילחם, גירשו את היוונים עם כל פעילי המלחמה שהיו להם, עם הסיפורי המופת והגבורה שהיו אז, ואז אנחנו חוגגים, מסרת רבים ביד מעטים וגיבורים ביד חלשים, וגם האלוקים נתן את הצלש על ידי שהשמן שהיה אמור להידלק יום אחד, דלק 8 ימים. דווקא בזה נתן להם את החיוך האלוקי, אתם מסרתם נפש כדי להגן על הרוחניות, על התורה, אז האור, שבעצם השמן זה חומר והאור הוא רוח, האור שלט הרבה יותר מהצפוי על החומר שהיה שם. מכאן רואים שגלות יוון, אף על פי שהיא הייתה בארץ ישראל, היא נקראת בשם גלות. זאת אומרת שעם ישראל יכול להיות בארץ ישראל, ונקרא שהוא נמצא בגלות. אם אין לנו שלטון עצמאי, אם אנחנו כפופים לאומות העולם, זה אומר שעדיין לא הגענו אל המנוחה ואל הנחלה, עדיין נקרא גלות. אמנם לא גלות כמו הגלויות האחרות, שעם ישראל גם לא נמצא בארצו ומשועבד לאחרים, אבל כאן רואים, היו בארץ ישראל, אבל מכיוון שהם משועבדים ליוונים, זה נקרא גלות יוון. לכן הגלות האחרונה, שהמערכות צפה אותה לפני 500 שנה, מה שקיבל מרבותיו על המזמור בתהילים, לולי השם שהיה לנו, יאמרנה ישראל, שם כותב מערכו, שאומנם עם ישראל כבר נמצא בעיצומה של הגלות הרביעית, שזוהי גלות רומא, לאחר יוון, הרי רומא היא זו שהחריבה את בית המקדש השני, והוציאה אותנו לגלות של 2000 שנה. רומא עצמה שהפכה להיות מרכז הנצרות, משם יצאו בעצם כל הצרות של מסעי צלב, פוגרומים, שמדות, אינקוויזיציה, עלילות דם, כל מיני גזרות שהיו לעם ישראל שקהילות שלמות נשרפו ונשחטו ונטבחו במרוצת 2000 שנים האלה, הכל בהשראת המרכז הרוחני של הנצרות שהיה ברומא. היום כבר מביעים חרטה, מדברים אחרת, וזה גם אחד הפלאים של ההיסטוריה. שבמשך 2000 שנות גלות, עם ישראל סבל בעיקר מהנצרות. עלינו לארץ, הגלגל התהפך. עם הנוצרים מסתדרים די טוב, ודווקא עם האסלאם, הם כבר לא מרגישים שהיו סיפורים קשים כאלה עם הנצרות. כל הטבח והשמדות שהיו מהלך ההיסטוריה. והיום דווקא המוסלמים, שאיתם 2000 שנה הסתדרנו די טוב, התקופה שהמוסלמים שלטו בספרד נקראת בהיסטוריה, תור הזהב של יהדות ספרד. רק שספרד נכבשה על ידי הנוצרים, אז התחילה האינקוויזיציה עם אותו
ראש הכמרים, תורכב מדה שהיה שם, שייסד את האינקוויזיציה, ועל מוקדי אש שרפו יהודים באכזריות נוראה. לאחרונה פתחו בספרד את המוזיאון של האינקוויזיציה. את המרתפים של האינקוויזיציה הפכו את זה למוזיאון. ואפילו כמרים שנכנסים לשם נחרדים לראות את מכשירי העינויים שהשתמשו בהם. יוצאים חברים משם כשרואים את השיטות שהשתמשו באותם הימים כדי לענות ולייסר יהודים עד שהיו מוצאים אותם להורג. היום דווקא מהמוסלמים, דווקא מבני ישמעאל, ואת זה רבי חיים ויטל כבר כתב לפני 500 שנה, שבאחרית הימים תהיה גלות חמישית. יש את ארבע גלויות שהן גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות רומא, שהיא הכי קשה, הכי ארוכה. אבל אומר מערכו שעוד תהיה גלות חמישית, שלה הוא קורא גלות ישמעאל, שעם ישראל יסבול דווקא מבני ישמעאל, והוא אומר שלכן נקרא שמו ישמעאל על שם העתיד, ולא שמע אל לשון עבר, רואה צריך להיקרא לשון עבר, בתורה כתוב שהוא נקרא ישמעאל, כי שמע אלוקים אל כל הנער, אז זה צריך להיות, שמו היה צריך להיות שמע אל. אומר רבי חיים ויטל, בכוונה נקרא בשם ישמעאל, לומר שעתידים בניו להציק לעם ישראל בימי גלותם, באחרית הימים, ויצעקו ישראל לאלוקים, עד שישמעם אל ויענם. לכן זה לשון עתיד, שהוא בעצם השליח, אם אנחנו בסדר מעצמנו, אז לא צריכים להתייסר על ידו. אבל אם אנחנו לא בסדר, אז מי שאמור לייסר אותנו, הוא דווקא אותו עם שנולד מזרעו של בני ישמעאל, שישמעאל מייצג את העם הזה, והוא שיקרב אותנו בחזרה לאלוקים. וזה באמת כלל גדול. אם עם ישראל קרוב לאלוקים בלי כל הצרות, אין צורך בצרות האלה, אין אב שאוהב לייסר את בניו. אבל כשהוא רואה שאין ברירה, אז הוא יכול גם להעניש, רק כדי שהילד יתקן את דרכיו, יתקן את מעשיו, כדי ששוב יהיה מאוחד עם אביו, ידע להתנהג על פי הכללים של אביו. וזה התפקיד של בני ישמעאל. המקובלים מסבירים שלמה דווקא בני ישמעאל, למה כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, אי אפשר להמשיך ולהשתמש בבני אדום, בנוצרים, מכיוון שהם לא נימולים, אין להם שום אחיזה בארץ ישראל. אז כשאנחנו בארץ ישראל, מי שיכול להיות כאן עם אחיזה פה, ומכאן לענות את עם ישראל, הוא דווקא אותם שהם נימולים, והם מזרע אברהם. יש להם את שתי המעלות האלה, גם מזרע אברהם ונימולים, לכן להם נותן הקדוש ברוך הוא את היכולת הזאת, שתהיה להם אחיזה על כל פנים בארץ ישראל, אבל כבר הזוהר אומר בפירוש, שכשם שהמילה שלהם אינה גמורה, אין להם מילה גמורה כמו בעם ישראל שיש גם פריה, אז גם האחיזה שלהם היא זמנית. אבל בסופו של דבר, הנבואות שנמצאות בתנ״ך התגשמו, ועם ישראל שוב חוזר לימי תפארתו, כשמלך יהודי נמצא בארץ ישראל, ומלמד את כל האנושות בכל העולם, מה זה אחוות עמים אמיתית. מה זה אהבה שלא יתבחו אחד בשני, מה המשמעות של חביב אדם שנברא בצלם, ללא קשר לאיזה עם הוא שייך, לאיזה אומה, לאיזו מדינה. זה אחד התפקידים הגדולים של אותו מלך יהודי, שעליו אומר הרמב״ם שיהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך, וקרוב בנבואה למדרגת משה. כלומר, צינור הנבואה שנסתם בזמן חורבן בית המקדש, נחרב בית המקדש, אין יותר נבואה, אין נביאים יותר. בית המקדש הוא מקום החיבור של העולם הרוחני והעולם הגשמי. כמו שיעקב אומר, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה זה שער? יש קירות, אתה לא יכול להיכנס דרכם. דרך השער אתה נכנס. כך מבחינה רוחנית, מקום השער, החיבור של השפע שיורד מהעולמות הרוחניים לעולם שלנו, ומהעולם שלנו כל התפילות עולות למעלה, זה מהמקום הזה של בית המקדש, זה שער השמיים. כל בית המקדש היה בנוי על פי סודות עליונים, אפילו המשכן שהיה במדבר, כתוב שבצלאל ידע לצרף את האותיות שנבראו בהם שמיים וארץ, ולכן הוא נבחר לבנות את המשכן. כל מידה, הכל לפי סודות עליונים. גם בית המקדש, שלמה היה בקיא בכל הסודות האלה, ובנה את בית ראשון עם כל הסודות העליונים. בית שני גם היה בדרגה גבוהה, גם בית שני שבנו עולי בבל, וגם הבית שבנה הורדוס. הרי הורדוס רצה לפאר, לפייס את עם ישראל אחרי הטבח שעשה. אז הוא ביקש רשות להרוס את הבית הראשון, ובנה בית שני עצמו, נבנה שוב מחדש על ידי הורדוס, קיבל את הרשות של חכמי ישראל לאחר שאסף, לאחר שהוכיח שבאמת הוא מתכוון ברצינות. וגם בית המקדש השני כמובן נבנה על מקום קדוש ויש בו הערות, אבל לא היו בו את כל הסודות והקדושה של בית המקדש הראשון שנבנה על ידי שלמה המלך. על כל פנים, הנבואה הייתה יורדת דרך בית המקדש ומגיעה לכל המקומות. התפילות גם כן, והתפללו אליך דרך ארצם. מכל העולם מכוונים את ההיכל כשמתפללים עד עצם היום הזה, תמיד ההיכל מכוון
לכיוון ארץ ישראל, ובארץ ישראל לכיוון ירושלים, ובירושלים לכיוון המקדש. ראינו גם בפרקים הקודמים, כאשר דניאל היה מתפלל שם בבבל, מה כתוב שם? וקווין פתיחן לקווה לירושלם. החלונות היו פתוחים בעליית הגג מול ירושלים, לכיוון ירושלים. כך היה, כבר מאז היו מתפללים תבין, תמיד לכיוון ירושלים. מקום המקדש הוא שער השמיים. כשחרב בית המקדש, לא רק השפע פסק מלרדת כמו בעבר, לא רק הנבואה, אלא בכלל צריך לדעת שגם האומות עצמם, לא רק עם ישראל הפסיד מהחורבן. חז"ל אומרים שאם היו יודעים האומות את מה שהם מרוויחים מבית המקדש, היו שומרים עליו עוד יותר מהיהודים. אבל הם לא ידעו, חשבו שזה סתם מבנה, לא הבינו את המשמעות הפנימית שלו. אז הרסו אותו. כשאותו מלך יהודי יימשך למלך, צינור הנבואה שוב ייפתח מחדש. בין אם זה יהיה לפני הבנייה של בית המקדש, בין אם יהיה אחרי. צינור הנבואה שוב נפתח, והוא עצמו הופך להיות נביא. אז אותו אדם גדול בחוכמה יותר משלמה המלך, קרוב בנבואה למדרגת משה, מלמד את כל האנושות איך צריך להתנהג. כל גוי יודע שמוטלים עליו שבע המצוות שהגויים הצטוו בהם, שבאחד השיעורים הקודמים דיברנו כבר, פירטנו את שבע המצוות, ויהודי מתנהל על פי תרי"ג המצוות. כעת ניכנס לחזון עצמו שראה דניאל, די מקביל למה שראה נבוכדנצר, אבל עם יותר פרטים. דניאל זכה לרבדים יותר גבוהים ממה שראה נבוכדנצר עצמו. אז אנחנו כאן בדניאל פרק ז' פסוק א', למי שיש ספר כדאי שיראה מבפנים, ויעקב יחד איתנו במילים, כי המילים כאן בארמית, כמו הפרקים הקודמים, ואנחנו נתרגם אותם לעברית, וכבר ציינו שהקרבה לא צריך להיבהל מכך שמדובר בשפה אחרת, יש קרבה גדולה בין הארמית לבין העברית, וניתן לזהות את המילים מתוכן, ברוב המילים על כל פנים. בשנת חדה לבלשצר מלך בבל, בשנה הראשונה למלכות בלשצר מלך בבל, דניאל חלם חזה, דניאל חלום חזה, וחזווה רשה על משכבה, בדין חלמה כתב, רש מילין אמר, וחזון ראשו על משכבו, ואז את חלומו הוא כתב, ואת תחילת הדברים הוא גם אמר. כלומר, את הפירוט של הדברים הוא כתב, אבל את היסודות גם אמר לאחרים. ענה דניאל ואמר, חזה הבט בחזווי עם לליה, רואה הייתי בחזון עם הלילה. כאן מפרשי התנ"ך מסבירים שהוא ידגיש את הלילה, לומר שמה שהוא ראה בחלום הוא רואה חושך, הוא רואה לילה, מכיוון שזה מסמל את הגלות. ימות הגאולה, מה שמאפיין אותם זה אור, הגלות זה חושך. לכן הוא מדגיש שעם הלילה. וארו והנה, ארבע רוחי שמיה מגיחן לימה רבה. ארבע רוחות השמיים נוגחות את הים הגדול. כלומר, מגיעות רוחות מארבע כיוונים בעולם, נוגחות את הים הגדול ויוצרות שערה בתוך הים. מין מערבולת כזאת. פסוק ג' וארבע חיוון רברבן, ארבע חיות גדולות, סלקן מן ימה, עולות מן הים, מתוך המערבולת, מתוך שערת הים, יוצאות ארבע חיות גדולות. שניין דה מן דה, החיות האלה שונות זו מזו. קדמיתה, הראשונה, כאריה, נראית כמו אריה, וגפין דינשר לה, כנפיים של נשר יש לה. חזה הבט, מתבונן הייתי, עד דמריתו גפה, עד שנמרתו כנפיה, ונטילת מנהרה, והיא התרוממה מהאדמה, ועל רגליים כאנש הקימת, על רגליים כאדם מן העמדה, ולבב אנש יהיב לה. לב אדם ניתן לה, כלומר הלב של האריה התחלף בלב אדם. נראה בהמשך שהוא שואל מלאך שנמצא שם, מה אני רואה כאן, מה פשר כל הדברים האלה? ואותו מלאך מסביר לו שהמלכות הזו, האריה הזה, מסמל את המלכות הראשונה, שהיא מלכות בבל, במקביל לראש צלם הזהב שראינו למעלה, שזוהי מלכות בבל. עד היום, כשחופרים, במאה השנים האחרונות, חפרו בכמה מקומות בבבל העתיקה, העלו באמת מבטן האדמה דמויות של אריות מאוד דומות לתיאור הזה. דמות של אריה עם כנפיים, הרבה שנים לא הכירו את זה, אבל בדיוק התיאור הזה, שזה בעצם מה שמייצג את האימפריה הבבלית, וזה מסמל את נבוכדנצר מלך בבל. בלשצר, המלכות של בבל, גלות בבל. מה שראינו שנטלו הכנפיים, נמרתו הכנפיים, הלב התחלף בלב אדם וכו', זה מראה שהמלכות הזאת לא תשרוד לנצח, כמה שהיא נראתה עצומה וחזקה באותה תקופה, בסופו של דבר היא קרסה. פסוק ה' וארו חווה אחרי,
והנה חיה אחרת, תניינה, שנייה, דמיה לדוב, דומה לדוב, ולסתר חד הכמעט, לצד אחד היא נעמדה, ותלת אלעין בפומה בין שינה, יש משולש עם שלוש צלעות בפה בין השיניים, מה שמסמל שלוש מלכויות, וכן אמרין לה, היה איזה קרוז שמכריז ואומר לה, קומי אכולי בשר סגי, קומי ותאכלי הרבה בשר. הדוב מסמל את האימפריה הפרסית, בתלמוד כתוב מה הקשר בין דוב לבין האימפריה הפרסית, יש כמה דברים שמכנה משותף, ובעצם השלטון הזה שהיה להם שם, הוא שלטון שבא מלמעלה, עם הוראה מלמעלה, קומי ויחלי הרבה בשר, כלומר, קיבלו את הרשות מלמעלה ללכת ולכבוש מדינות, להרוג ולטבוח. בתרדנה, לאחר מכן, חזה הוות, רואה הייתי, וארו אחרי כנמר, אני רואה חיה אחרת, דומה לנמר, ולה גפין ארבע דעוף על גבה. יש לה ארבע כנפיים של עוף על גבה, וארבעה ראשים לחבטה. יש לה ארבעה ראשים. הנמר הזה יש לו ארבעה ראשים. ושולטן יהיב לה. גם המלכות הזאת קיבלה שלטון. כאן בתוך המשל הוא כבר מכניס את הנמשל. הוא רואה שלנמר הזה ניתן שלטון. הנמר הזה זה מסמל את מלכות יוון. כאן אמנם השמות לא הוזכרו, אבל בהמשך הוזכרה יוון בפירוש. אלכסנדר מוקדון, מלך יוון, הוא זה בעצם שמייצג, הנמר מייצג אותו, ולאחר שמת, המלכות שלו התפצלה בין מלכים שונים, לכן יש כאן את הנמר עם ארבעה ראשים, שמראה לגבי ההמשך, שאומנם זה התחיל בגוף אחד, אבל התפצל לאחר מכן לכמה מלכויות. בתרדנה, לאחר מכן, חזה הוות בחזבל אליה, רואה הייתי בחזון הלילה, למה הוא מדגיש את זה שוב? אמרת כבר שיש לילה. בא לציין שהמלכות הרביעית הזו תעשה חושך ולילה יותר מכל אלה שקדמו לה. כי באמת יחסית לבבל, פרס ויוון שעשו הרבה צרות לישראל, אבל מלכות רומא, שהחריבה את בית המקדש השני והוציאה אותנו לאלפיים שנה, היא הקשה והחושך הכי גדול יותר מכל מה שהיה לפני. לכן הוא מציין, חזה הוות בחזבל אליה, מדגיש שוב, וארו חווה רביעה, אני רואה חיה רביעית, דחילה, מפחידה, ואמתני, מפילה אמה, ותקיפה יתרה, יש בו חוזק יותר מאלה שקדמו לה, ושיניים דפרזלה, יש לה שיניים שעשויות מברזל, רברבן, שיניים גדולות, אכלה ומדקה, הוא רואה אותך שהיא צועדת, אוכלת ומרסקת, ושארה ברגלה רפסה, מה שלא הצליחה לאכול, רומסת ברגליים, זאת אומרת, בדרך כלל כשמלך כובש מדינה, הוא יכול לקחת לעצמו את מה שהוא רוצה כדי להתעשר, או הון אנושי וכדומה. אבל יש מלכים שלא רק לוקחים לעצמם את מה שהם יכולים, אלא מה שהם לא יכולים לקחת, מה שהם לא יכולים לאכול, הם משמידים, שורפים באש, הורסים, וזה מה שהיא תעשה. מה שהיא מסוגלת להנות, היא נהנית, אוכלת. מה שלא, ברגליים היא רומסת. והיא משניה מן כל חוותה דקדמה. והיא שונה מכל החיות שקדמו לה, וקרניים עשר לה, ועשר קרניים יש לה. מי ששם לב לחיות הקודמות, הוא נתן שמות, נכון? הראשונה אריה, השנייה דוב, שלישית נמר. וכאן הוא לא נתן שם. למה הוא לא נתן לשם לחיה הרביעית? הוא רק מתאר אותה. מכיוון שאין חיה כזו. תיאור של מפלצת הוא נותן כאן. חיה כזו עם עשר קרניים, שיני ברזל, נוראה, מפחידה, איומה, הולכת, או מרסקת, אוכלת. מסתכל הוות בקרניתה, אומר, מסתכל הייתי בקרניה, בקרניים, ועלו קרן אחרי זערה, והנה קרן אחרת קטנה, סילקת בנהון. כלומר, במבט הראשון הוא ראה בתחילה את כל החיה, איך שהיא הולכת מרסקת. כעת, כאילו המצלמה מתמקדת רק באזור של הראש. והוא אומר ששם, בין הקרניים, אני רואה לפתע קרן אחת קטנה, צצה ועולה בין עשר הקרניים, מסתכל הוות בקרניה, ועלו קרן אחרי זערה, סילקת ביניהן. מתבונן הייתי כעת באזור הזה של הקרניים, והנה אני רואה קרן אחת קטנה עולה ביניהם, ותלת מן קרניה קדמייתה, התעקרה מן קודמה. שלוש קרניים מהקרניים שהיו שם נעקרו מלפניה, כלומר היא הולכת וצומחת ומשתלטת על מקומם של שלוש קרניים. ועלו עינין כעיני אנשה בקרנדה, והנה עיניים כעיני אדם בקרן הזו, ופום
ממליל רברבן, ופה מדבר גדולות. הקרן הקטנה הזו שהשתלטה על שלוש קרניים, למעשה מי שזוכר בחזון הצלם בפרק ב', ראינו שהמלכות הרביעית נמשלה שם לברזל. ושם, לאחר הברזל, הצטרף גם החרס. מי זה החרס שהצטרף שם? זה בעצם האסלאם שהצטרף לנצרות. לפני כן היה רק הברזל שזו הנצרות. לאחר מכן, האסלאם גם עלה על בימת ההיסטוריה. וזו בעצם הקרן הקטנה כאן, כך מסבירים מפרשי התנ"ך, שהקרן הקטנה שצמחה, זו הדת החדשה שנוסדה. האמת שמפרשי התנ"ך מסבירים את הדברים שהם די מבוארים בהמשך. בהמשך נראה שהמלאך מפענח ומסביר לדניאל את כל זה, הוא אומר לו שזו תהיה דת חדשה שתבוא אז, והיא לא תהיה רק דת כדת. יש הרבה דתות בעולם, אבל לא הפכו להיות עם שלטון מדיני. יש בכל מיני מקומות, יש בודהיסטים, אפשר לקרוא לזה דת, יש כל מיני גישות כאלה. אבל הדת הזו תשתלט על מדינות. ראינו כבר למעלה שעשר אצבעות הרגליים, אלה עשר מדינות שינהיגו את העולם באחרית הימים. בניגוד גמור לתקופות הקדומות יותר, שבבל הייתה מעצמה שכולם מעלים למס. באחרית הימים לא תהיה מעצמה כזו ששולטת בכל העולם, אבל יהיו עשרה מדינות שיש להם משקל רב. אפילו ארצות הברית עם כל עוצמתה, לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. דרך כלל הם מתייעצים, מדברים, משתפים איתם את בריטניה, צרפת, בכל מעשה שרוצים לעשות. יש מדינות שמנהיגות את העולם, יש מדינות שאין להם שום כוח של הנהגה. באחרית הימים ראינו שם שעשר מדינות ינהיגו את העולם, חלקן ברזל, מדינות נוצריות, וחלקן חרס. אבל שם לא היה פירוט המספר, כמה וכמה. כאן הוא מפרט שמבין עשר המדינות שינהיגו, שלוש קרניים ייפלו לפני הדת החדשה, כלומר, מתוך עשר המדינות שינהיגו את העולם, שלוש מדינות יהיו מדינות מוסלמיות, שיהיה להם עוצמה להנהיג את העולם ביחס לשאר המדינות האחרות. הסך הכל עשרה מדינות, שבע נוצריות, שלוש מוסלמיות. זה מה שהוא אומר כאן, ותלת מן קרניה, קדמייתה, התעקרה מן קודמה, כלומר היא משתלטת על שלושה קרניים, ועלו עינין כעיני אנשה, יש לה עיניים כעיני אדם, ופו ממלל רברבן, ופה מדבר גדולות. חזה הוות, מתבונן הייתי, עד יקרסבן רמיו, עד שהכיסאות הושלחו, כיסא מסמל מלכות, המלכויות קרסו, ועתיק יומין יטיב, עתיק יומין זה כינוי לקדוש ברוך הוא שהיה תמיד ולא נברא כמונו שנבראנו בשלב מסוים. הוא יושב, כלומר יושב על כס המשפט, זה בעצם הדין האחרון שהקדוש ברוך הוא דן את העולם, לפני שבא משיח. לבושה כתלג חיוור, לבושו כשלג לבן. חשוב לציין שכל התיאורים שנמצאים כאן, כמובן שהקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, ואי אפשר לייחס לו לא לבוש ולא שיער ולא צמר וכו', כמו שנראה בהמשך. אבל כבר ידוע בתנ"ך שבכל מקום שיש תיאור שנביא רואה חיזיון מסוים, כל פרט מסמל משהו. לא שהקדוש ברוך הוא יש לו צורה מסוימת, אלא כשהוא רואה מלבוש לבן, זה מסמל חסד. כשהוא רואה אדום, זה מסמל גבורה, מסמל דינים. אז כאן לבושה כדלג חיוור, ושער אשה כעמר נקה, שערו כצמר נקי, קורסיה שביבין דינור, כל כיסא המלכות שלו עשוי משביבים של אש, ניצוצות של אש, גלגילוהי נור דליק, ואילו גלגלי הכיסא דומים לאש בוערת. גלגלי הכיסא זה על דרך המשל, הכוונה כאן למלאכים, כמו שאומרים, באופנים, בחיות הקודש, ברעש גדול, מתנשאים לעומת השרפים, מה שיש בחזון יחזקאל, מה שאומרים בקדושה. אופנים זה גלגלים, אין הכוונה גלגל שהוא עגול. הכוונה כמו שבכיסא הגלגלים נמצאים מלמטה, כך בדירוג בעולמות רוחניים יש מלאכים שנקראים בשם גלגלים, שהמיקום שלהם הוא כמו שבעולם הזה יש גלגל מתחת הכיסא, גם שם יש להם מיקום מסוים שיש עם תפקידים מסוימים, הכל על דרך המשל של מה שקורה בעולם הזה, אבל אלה משלים שאסור שאדם יצייר בדעתו כאילו שיש באמת כיסא שהאלוקים יושב עליו ויש איזה ממשות של חומר במושגים שלנו. הכל כאן על דרך המשל לסבר את האוזן, שאנשים יבינו על דרך המשל מה קורה שם. נהר דינור נגד ונפק מן קודמוהי, נהר של אש יוצא מלפניו. כתוב בתלמוד, נהר דינור מהכן יוצא? מזעתן של חיות. מה זה חיות הקודש? זה גם כן משל לסוג של מלאכים שנמצאים בדירוג מסוים, ורק מהיראה שיש להם שעומדים לפני כיסא הכבוד, יוצא מהם זעה.
זהה של מלאכים ממה היא עשויה? אש, וזה נהר דינור נגד ונפק מן קודמו היא, שזה נהר של אש יוצא רק מהזהה של אותם החיות. אלף אלפין ישמשונה, אלף אלפים של מלאכים משמשים אותו. כלומר, תעשה אלף כפול אלף. וריבו רבבן, רבבה זה 10,000, תעשה חשבון של 10,000 כפול 10,000 של מלאכים, קודמו היא יקומון, רק עומדים לפניו. כלומר, לראשונים יש תפקיד של שליחויות, כמו שמשים, וכל האחרים יותר הדרת מלכות שנמצאים ועומדים, כמו שכשמלך נמצא, יש את כל המשמר המלכותי, אף על פי הוא לא צריך את כולם, אבל זה כבודו של מלך. כך בשעת המשפט, זה המעמד שאני רואה באחרית הימים, דינה יטיב וספרין פתיחו. הדין התיישב והספרים נפתחו. מה זה הספרים נפתחו? כל הדוחות. בודקים כל אומה בהיסטוריה, מה היא עשתה, איך היא התנהגה, איזה מלך התנהג כראוי, מי לא התנהג כראוי, איזה מלכות צריכה לקבל שכר, איזה מלכות צריכה לקבל עונש. זה נקרא דינה יטיב וספרין פתיחו, כי לפני שמגיע הזמן של קבלת השכר, היום זה זמן העבודה. שהקדוש ברוך הוא יקציב לעולם, זמן של עבודה, שהנשמה נמצאת בתוך גוף, שכל התמודדות עם יצרים של כעסים, של כשר, של שבת, של תפילין, סיימת לאכול, אתה רץ או מברך ברכת המזון, כל אלה התמודדויות, הניסיונות האלה בונים ומעצבים את האדם, זה בתקופה שלנו. יש זמן קבלת השכר, שהנשמה יוצאת מהגוף, אומר הרמח"ל, כשיוצאת מהגוף היא פורחת בזהוריה, כמו ניצן של פרח שנפתח, כל הפוטנציאל של כל מה שאספת במהלך החיים מתבטא בגן עדן העליון, ובתחיית המתים הנשמה חוזרת אל הגוף, אבל לא כמו שהיא הייתה סגורה כניצן של פרח, אלא כמו שהיא פורחת, כמו שהיא מהירה, דרך הגוף רואים על כל אדם את הרמות הרוחניות שהצליח להשיג, לא כמו היום, שאפשר קצת להבחין, אבל לא רואים ברמות הגבוהות שיהיה אז. זה זמן העבודה. לאחר מכן מגיע זמן קבלת השכר. כשמגיע זמן קבלת השכר, גן עדן העליון הרוחני מתמזג עם העולם הזה, כמו נשמה שנכנסת בגוף, והעולם הזה חוזר לרמה של לפני החטא של אדם הראשון. גן עדן, לפני שאדם הראשון חטא, איפה היה גן עדן? בעולם הזה. רק שהוא חטא, העולם הוחשך. היום אנחנו חושבים שיש אור בעולם, יחסית לאור האמיתי, הקיים, שאדם הראשון היה יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת, ראייה שאי אפשר לתאר אותה. היום אנחנו מוגבלים, החומר נעשה אחור, נעשה מוגשם יותר. אז היה בממדים אחרים. אבל כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו כבר עם פגם מסוים, כשהתפקיד של אדם הראשון וכל הנשמות, כולנו היינו כלולים בנשמתו, שנשמה גדולה, שהאלוקים ברא, אותה נשמה ראשונה, היינו כלולים בנשמתו של אדם הראשון. אם הוא היה עומד בניסיון של עץ הדת, היינו כבר קופצים לימות המשיח. היינו צריכים את כל העבודה שיש לנו עכשיו. אבל לאחר שהוא חטא, לא רק שהוא לא תיקן את הפגם שאלוקים יצר בכוונה, כדי שהאדם יתקן, אלא עוד הוא הוריד את העולם מדרגתו. העולם מוחשך, גן עדן הרוחני נפרד מהעולם הזה, נהיה גן עדן עליון, גן עדן תחתון. אז נגזר עליו גם למות, על כולנו, כי היינו שם בחטא של האדם הראשון. כשהאדם מת, הגוף מותח, חוזר לאפר, ואז הוא נבנה חזרה כשהוא טהור, בלי הלכלוך של החטא של האדם הראשון. כלומר, כשאלוקים הזהיר את האדם הראשון, שלא יוכל מעץ הדעת, כי אם כן, הוא ישוב לאפרו, זה לא איום שאם תעשה, לא תשמע לי, אני ארצח אותך, כמו בשפה של בני אדם. אלא אומר לו לטובתך, אם תתלכלך, לא תהיה ברירה, אני אצטרך להתיך לך את הגוף ולבנות אותו חזרה כשהוא טהור מהלכלוך הזה של החטא. בתחיית המתים, חוזר גן עדן העליון, מתמזג עם העולם הזה, הנשמה חוזרת אל הגוף, ואז הזמן קבלת השכר. לפני שמגיע הזמן קבלת השכר, יש את הדינה יטיב וספרין פתיחו, שקדוש ברוך הוא דן את כל העולם, כדי לעשות סדר בדברים ולהגיע לתקופה החדשה. של אחרית הימים. פסוק י' א', חזה הוות, למצטרפים עכשיו נציין שאנחנו בדניאל פרק ז', פסוק י' א', חזה הוות, בדין מנקל מליה רברבתה, רואה הייתי, והנה מהקול של המילים של ההתרברבות, דיקרנה ממללה, שאותה הקרן מדברת, חזה, כלומר, על מה יצא הכעס של הקדוש ברוך הוא באחרית הימים? על אותה הקרן. כלומר, כבר רואים כאן מה שהמערכו הרחיב בדבריו, שהמאבק של עם ישראל באחרית הימים יהיה דווקא עם בני ישמעאל, זה נצפה כבר כאן, דברים מפורשים שכתובים כאן, על פי היסוד שראינו למעלה, שהקרן שצמחה ועלה, זו הדת האחרונה שבאה להיסטוריה, מבחינת הדתות הגדולות שמנהיגות את העולם, שהשתלטה על מדינות. יש עוד סיבות שאני קצת בגלל הזמן קיצרתי, דברים שמוכיחים מתוך הפירוט שנמצא למעלה, כמו עיני אדם וכו', שמדבר דווקא
על בני ישמעאל שהיו נימולים וכולי, כמו שמערכו מרחיב שם בדבריו. על כל פנים, כאן נאמר שהכעס של הקדוש ברוך הוא באחרית הימים יהיה דווקא על אותם שהציקו לבניו על הקרן עם הפה המדבר גדולות. חזה הוות, מתבונן הייתי, עד די כתילת חבטה והובד גשמה, עד אשר נהרגה החיה ועבד גופה, והיוות ליקדת אשה, וכל כולה עלתה בלהבות, עלתה באש. ושאר חבטה, מה קורה עם שאר החיות שממתינות שם בצד? העדיו שולטנהון, השלטון שלהם הסתלק, וערכה בחיין יהיבת להון עד זמן ועידן. כל האורכה, כל הזמן שניתן להם לשלוט בעולם, זה מוגבל עד תקופה מסוימת. כלומר, לא כמו המלכות האחרונה, שאותו מלך יהודי בעצם לא תתבטל מלכותו של אותו המלך המשיח. חזה הוות בחזבל אליה, רואה הייתי בחזון הלילה, וארו עם ענני שמיה, והנה עם ענני שמיים, כבר אינה שעתה הווה, ועד עתיק יומיה מתה, וקודמוהי הקרבוהי. אני רואה מביאים בן אדם על ענני שמיים, עד לפני האלוקים, והקדוש ברוך הוא נותן לו, ולה יהיב, שולטן ועיקר ומלכו, נותן לו שלטון ועיקר ומלכות. מי זה האדם הזה? זה המלך המשיח, שדניאל כבר רואה אותו. לא כמו נבוכדנצר. נבוכדנצר ראה אבן נגזרת מההר, והיא מכה את הצלם ברגליו, שזה איפה שעצר אצבעות הרגליים, ואז כל הצלם מתפרק. הוא לא זכה, נבוכדנצר, לראות את המלך המשיח עצמו. דניאל כן זכה. כי הוא ברמה רוחנית, אפשר להשוות. אז הוא זוכה לראות גם את המלך המשיח, הוא אומר, אני רואה את האדם הזה, נמצא על ענני שמיים, מביאים אותו לפני הקדוש ברוך הוא, והוא נותן לו את השלטון. מה שהוא מדבר על החיה שעולה בלהבות, זוהי מלחמת גוג ומגוג. שעל פי הנבואות תהיה מלחמה גדולה באחרית הימים בין הנצרות לבין האסלאם. בהרצאה אחרית הימים שנמצאת באתר הידברות באינטרנט, שם פירטתי את דברי המלבים שכותב בצורה מדהימה, ממש צפה את ההתרחשויות שאנחנו רואים אותם היום בעיניים, ממש לקראת מאבק של דת בין הנצרות לבין האסלאם, מלחמת עולם בין מדינות הנצרות למדינות האסלאם. שם הוא מציין שבתחילה יבואו כולם נגד ישראל ויאמרו לנו שירושלים לא שלכם, שמכאן מוכח שירושלים תהיה שלנו, עוד לפני שיבוא משיח. ממש, כי הוא אומר שהאומות יבואו נגדנו, יאמרו לנו, תנו את ירושלים. היום זה נראה די פשוט, אבל מי שיחזור 200 שנה אחורה, והיית קורא דברים כאלה, שאספתי את כל העמים אל ירושלים ולמלחמה, ויבואו נגד ישראל, ויגידו שירושלים לא שלכם, תנו לנו. מי שקרא את זה אז היום אומר, מה זה, ירושלים בכלל לא שלנו, על מה יש לדבר? אבל כתוב שירושלים תהיה שלנו, והאומות ידרשו דווקא את ירושלים, וידוע שזה סלע המחלוקת. עד היום הרי, כמעט שיהוד ברק חתם הסכם שלום עם ערפת, הדבר היחיד שהפיל את הסכם השלום, זה רק המחלוקת על ירושלים. זה הנושא, זה סלע המחלוקת. וכך נאמר, שהם יבואו, כל האומות יתאספו בראשות נשיא בשם גוג, שאגב מאוד מעניין שהמלבי מציין, שמלחמת גוג ומגוג, מה תהיה, נקרא לזה, יריית הפתיחה שלה, כשתראה את בבל שהחריבה את בית המקדש הראשון, שנופלת ביד אדום. מי זו בבל של היום? עיראק. אדום, תמיד היה מובן שמדובר במדינה נוצרית. אבל מרצה לפיזיקה אחד פעם אמר לי שיש אטלסים שמכנים את ארצות הברית בשם אדום, על שם אדומי האור, האינדיאנים שהיו שם בעבר. אז זה אפילו נעשה חזק יותר, שאדום זבח להשם בבצרה, עיראק, וטבח גדול בארץ אדום. שיהיה מאבק בין ארץ אדום לבין בצרה. והמלבים מציין שלאחר, בזכריה כותב המלבים, שלאחר שבבל תיכבש על ידי מדינה נוצרית, אותה מדינה נוצרית תעמוד בראש קואליציה של מדינות נוצריות ומוסלמיות, הוא מציין גם את אירופה, מפירוש הוא כותב את אירופה, בני משך ותובל, שהם בני יפת הגרים באירופה, כך לשונו של המלבים. והם התאספו עם בני אדום, המוסלמים עם בני אדום, בטענה כלפי ישראל שירושלים היא לא שלכם, תנו את ירושלים. רק הוא אומר שבבואם יפרוץ סכסוך ביניהם והם יקו אלה באלה. את זה הוא לומד מהפסוק חרב איש באחיו תהיה, שאותה קואליציה שתבוא נגד ישראל, הם אלה שיקו אחד בשני, יפרוץ איזה סכסוך, אי אפשר לדעת מה יכול להיות, מה יגרום. בתחילה הם יהיו מאוחדים בדעה, תנו את ירושלים. אבל אז יפרוץ סכסוך ביניהם, יקו אלה באלה, מפני שאמונתם מפורדת. למה צריך שיבואו נגדנו? אם צריך להעניש את האחרים על כל הצרות שעשו לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יכול להעניש אותם, למה צריך שיבואו נגדנו? אבל התשובה היא, על פי דברי התלמוד, על הפסוקים כאן,
כאן כתוב שהמשיח יבוא על ענני שמיים, נכון? אם ענני שמיים מביאים את הבן אדם לפני האלוקים, נותן לו מלכות ושלטון. זה פה בדניאל. בזכריה יש פסוק שלכאורה סותר את מה שכתוב כאן. שם כתוב, הנה מלכך יבוא לך, המלך המשיח, צדיק ונושאו, עני ורוכב על חמור. חז"ל אומרים שעני ורוכב על חמור, זה לאו דווקא שיבוא על חמור. הוא יכול לבוא גם במרצדס. למה יבוא על חמור דווקא? אלא הכוונה, עני ורוכב על חמור, זה מסמל סבל ועוני. כלומר, מצב של צער. שואלים חז"ל בתלמוד, אם כך יש סתירה. ענני שמיים מסמלים כבוד וגדולה. אז מצד אחד כתוב שנקבל את הגאולה בלי צרות. על מגע של כסף, מה שנקרא. משיח בא על ענני שמיים, כבוד, גדולה, בלי שום צרות. מצד אחד כתוב, עני ורוכב על חמור, שעם ישראל יסבול קשות באותה תקופה. מהו הדבר הנכון? משיבה הגמרא, זכו על ענני שמיים. לא זכו, עני ורוכב על חמור. כלומר, הכל תלוי במעשים שלנו. מה זה המעשים שלנו? דבר ראשון, זה אחדות. כתוב שכשיש אחדות בין עם ישראל, אין שום נזק יכול לפגוע בעם ישראל. ויחד עם האחדות, שזה דבר שצריך לתת לו חשיבות עליונה, יש גם בכלל את כל המצוות שבין אדם לבין האלוקים, מצוות שבין אדם לחברו, כל מה שהקדוש ברוך הוא ידריך אותנו בתורה, איך שהוא רוצה שנתנהג. הגמרא אומרת, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אלה שני דברים שיכולים להציל את האדם מחבלי משיח. מה זה חבלי משיח? כמו חבלי לידה, צירים. עד שהתינוק נולד, יש ציר, צעקות. אבל הציר נרגע. בשעת הציר, האישה מרגישה שלא יכולה יותר. הציר נרגע, יש הפסקה. פתאום בא עוד ציר, ואחר כך עוד ציר. אבל כל ציר וציר, הוא בעצם מזרז את הלידה. שעת הלידה מתקרבת. כך כשמגיע זמן של גאולה, הקדוש ברוך הוא נותן ציר, הכל ברחמים, עד גבול מסוים. הוא נותן ציר, עם ישראל צועק, כואב לנו. אחר כך הוא עושה הפסקה. שיהיה זמן לחשבון נפש, להתבוננות, לתקן את מעשינו. שוב ציר. ועוד הפעם הפסקה. עד שבסופו של דבר התינוק נולד, ואז יש שמחה גדולה. עד שבסופו של דבר מגיע משיח. נחזור לפסוקים אצלנו כאן, פסוק י' ד', ולה יהיב שולטן ויקר ומלכו. שלטון וכבוד ומלכות. וכל הממיה ומיה ולשניה להיפלחון. כל העמים, האומות והלשונות, השפות השונות. כולם יקבלו אותו, את המלכות שלו עליהם. למה? כי הם יראו... אדם שכל כך אוהב את כולם, אדם כל כך חכם, אדם שלא כופה את עצמו, אדם שמדריך כל אדם איך מתנהגים בעולם, אז ממילא כולם ירצו שהוא ידריך אותם, שיפסיקו להרוג אחד בשני. שולטני שולטן עלם דילה יעדה, שלטונו, שלטון נצחי שלא יתבטל, כי הרי יצר הרע שמפסיד אותנו היום, יש לו תפקיד. היום זה זמן העבודה, אז יש תפקיד ליצר הרע. אבל כשמגיע זמן אחרית הימים, לא צריכים את היצר הרע. והזוהר אומר, גם בתלמוד כתוב וגם בזוהר, שאותו מלאך קיבל שלושה תפקידים. הוא יצר הרע שמכניס מחשבות לא טובות לאדם, יחד עם הגוף החומרי, כדי להפיל אותו בחטאים. הוא זה שעולה ומקטרג עליו, זה התפקיד השני שלו, שהוא מסתין על האדם. והתפקיד השלישי, מלאך המוות, הוא זה שלוקח נשמות, מביא מחלות, צרות, בעיות כלכליות. כל הסבל והצרות שיש בעולם והעצבות, מי מופקד על התיק הזה? אותו מלאך, שנקרא סמך מם. או בשמו המלא, סמך מם, א' למד, שכתוב לא להזכיר את שמו המלא, זה לא טוב, קוראים לו סמך מם בקצרה. כשמגיע הזמן אחרית הימים, לא צריכים אותו יותר. למה? כי העולם תוקן. לא צריכים יותר יצר הרע, כי זה זמן קבלת השכר. ממילא אין מי שיקטרג יותר. וגם אין מלאך המוות. כל מלאך המוות, הוא קיבל את התפקיד הזה, מתי הוא קיבל את התפקיד? רק אחרי החטא של אדם הראשון. לפני כן, הוא היה יצר הרע. היה מלאך כזה, סמך מם, שהוא זה שהתלבש בנחש, הזוהר אומר לפי דעה אחת שהוא רחב על הנחש, יש דעה שהוא התלבש בנחש, ואז הנחש יכל גם לדבר. וכך הוא בא ודיבר עם חווה ועם אדם לפתות אותם. כי לפני שהם אכלו מעץ הדעת, הם מתוכם לא יכלו לחשוב מחשבות שליליות. לכן גם לא התביישו שהם ערומים, לא ראו בזה שום חיסרון. עץ הדעת זה עץ החיבור, לא שלא היה להם שכל לפני, היה להם תבונה. אבל זה עץ החיבור. למה חיבור? חיבור ליצר רע. אדם הראשון אמר, זה לא חוכמה שאני מתוכי לא יכול לחשוב דברים לא טובים. צריך לבוא מישהו מבחוץ ולפתות אותי. אני רוצה לעבוד את השם עם יותר אתגר. אני אוכל מעץ הדעת, וכך, מה זה עץ הדעת? זה עץ החיבור, כמו ואדם ידע את חווה אשתו, לשון חיבור. אני רוצה להתחבר, שהעץ הרע יהיה בתוכי. לקח כשאכל מעץ הדעת, היצר הרע התלבש בו. כעת גם הוא יכול לחשוב מחשבות לא טובות. לפני כן הוא היה טהור לחלוטין.
לכן היה צריך לבוא מבחוץ על ידי הנחש. היום לא צריך את האדם מתוכו כבר מתחיל לחשוב מחשבות לא טובות, כי הוא התחבר לאותו יצר, הפך להיות אחור חומרי וחשוך יותר. אבל כשמגיע ימות המשיח, לא צריכים אותו יותר את היצר הזה. ממילא הוא מתבטל מהעולם, אותו מלאך של הסמך מם, זה מה שכתוב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, הוא שרו של עשיו שנאבק עם יעקב, זה המלאך הזה. והייתה להשם המלוכה, כל העולם מכיר במלכות השם. לכן הוא אומר ששלטונו של אותו מלך יש שלטון נצחי, כי אין יותר מוות, הוא לא ימות אף פעם, ואין יותר מלחמות. יש פסוק מפורש, בילה המוות לנצח, ומחה השם דמעה מעל כל פנים. ומלכותי דילה תתחבל, המלכות הזאת לא תנזק, וזה לא יפריע לאף אחד, אדרבה, כל העולם יאהב את המצב החדש של שלום, של אחדות. לדעתי מה שרואים היום, שמדינות מתאחדות, יש למשל, כבר לפני מאות שנים, היה את ארצות הברית של אמריקה. הרבה ארצות התאחדו ויצרו ברית ביניהם, נהיה גוש אחד. לאחרונה, יש את הייחוד האירופי. שוב אתה רואה מדינות מתאחדות. זה מהלך שהקדוש ברוך הוא יוצר, לאחד את העולם בין מדינות, בתחילה כמה גושים, לאחר מכן כל הגושים האלה הופכים להיות גוש אחד, כדור הארץ הופך להיות מדינה אחת. כתוב שבאותה תקופה ירושלים תתפשט על כל ארץ ישראל, כלומר תהיה תנופת בנייה בירושלים, עד שהיא תתחבר לכל הערים בארץ, תל אביב, חיפה, היו שכונות בירושלים, מתחברת, ואז כל כדור הארץ, מדינת האלוקים, עיר הבירה, זו ארץ ישראל. של כל העולם החדש הוא בעצם מדינה אחת, והמלך היהודי גר שם בירושלים, על זה נאמר, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. למעשה כאן נכנסנו את הפענוח כבר בתוך החזון של נבוכדנצר. עד כאן למעשה הסברנו את החזון של דניאל, כשגם את הפענוח הכנסנו לתוך הדברים. אבל כעת נראה את דבריו שלו עצמו. פסוק תתוו. התקריית רוחי ענה דניאל בגון נדנה. כשהוא ראה את ארבע חיות האלה עם כל הפרטים של הדברים, הוא אומר שרוחו התחילה, הוא כמו אדם שנמצא במצוקה מסוימת, בבהלה. אז הוא אומר שבתוך הנדן, בתוך הנרתיק, הרוח שלי התחילה להתבלבל ולהתנדנד. וחזבי ראשי יבהלונני. מחשבות ראשי הבהילו אותי. כלומר, מאוד נלחץ מהחלום הזה. הוא עדיין נמצא בתוך החלום, ובתוך החלום הוא כבר מרגיש את הפחד. קרבת על אחד מן כעמיה, התקרבתי לאחד מהעומדים, הרי הוא רואה שם עכשיו, עדינה יתי וספרין פתיחו, והקדוש ברוך הוא יושב על כס המשפט, ויש שם אין ספור מלאכים שעומדים. אז בתוך החלום אומר, ניגשתי לאחד מהמלאכים, ויציבה אבעה מיני על כל דנה. ביקשתי ממנו שיאמר לי ויסביר לי את האמת, ויציבה את האמת, אבעה מיני על כל מינה. תסביר לי מה זה. ואמר לי, אופשר מיליה יהודינני. ובאמת הוא ענה לי, ואת פשר הדבר הוא הסביר לי. אילן חבטה רב רבטה, אלה החיות הגדולות, דיינין ארבע, שהם ארבעה, ארבעה מלכין יקומון מן הרעה, ארבעה מלכויות יקומו מהאדמה, כלומר בכדור הארץ, בעולם. ויקבלון מלכותה, קדישי העליונים, אבל בסופו של דבר מי יקבל את המלכות? קדושי העליון, כלומר אלה הנציגים של הקדוש ברוך הוא בעולם, עם ישראל, ויחסנון מלכותה עד עלמה ועד עלם עלמיה, והם ירשו את המלכות לעולם ולעולמי עולמים. למה דווקא עם ישראל הנציגים של הקדוש ברוך הוא בעולם? לא בגלל שאנחנו יותר נחמדים מאחרים, אלא מכיוון שכשכל האנושות עבדה עבודה זרה, כולם היו עובדי אלילים, היה אדם אחד שלא רק שלא עבד אלילים, אלא היה מוכן להישרף באש מתוך הנאמנות שלו לאלוקים. מי זה היה? אברהם אבינו. נמרוד אומר לו, או שאני משליך אותך לאש, או שאתה כמו כולם משתחווה כאן לפסל. גם לחץ חברתי. היום אדם שרוצה להתחזק, קל לו, יש עוד הרבה כמותו. אבל אז כולם עובדי אלילים, וכולם מבינים שכך צריך לחיות, והוא בא ועומד על שלו ומוכן להישרף באש. הוא אומר לנמרוד, תשרוף אותי, אתה יכול לשרוף לי את הגוף, לא את הנשמה. הנשמה נשארת לנצח, אני לא בוגד באלוקים. וזה לא הספיק, הקדוש ברוך הוא ניסה אותו בעוד ניסיונות. מה זה לנסות? להרים על נס, להרים לגובה, כשאדם מקבל ניסיון והוא לא מבין. דווקא כשאני מתחזק, אלוקים עושה לי את זה. אברהם יכל לשאול את השאלה הזו, אני קרוב אליך, זה מה שאתה עושה לי. לך לך מארצך, עקדת יצחק, איזה דברים אתה מבקש ממני? אומר לו, תעלה לארץ ישראל, ואברכה והגדלה שמך, יהיה ברכה, הוא בא לארץ, ויהי רעב בארץ. והוא נאלץ לרדת למצרים. הוא לא מבין, מה אתה, אמרת לי לבוא לפה, ואתה עושה לי פה רעב, הרי בידך הכל.
אבל אברהם ידע שאת כל הקושיות שלו אלוקים יודע ויש לו תשובות, כי מדובר באלוקים, לא בבן אדם. רק אני קטן בהבנה, אז הוא רגוע, זה נקרא ביטחון, שאדם יודע, גם יש לי ניסיונות, יש לי קשיים, דווקא כשאני מתחזק, זה ודאי לטובתי, מי יודע מה אלוקים מזמן לי בסופו של דבר. יוסף הצדיק, ברח מאשת פוטיפר, היה בטוח, אני לא יודע מה הוא חשב לעצמו, אבל לכאורה הוא היה צריך להיות בטוח, שעכשיו אלוקים יגדל אותו, באיזה ניסיון הוא עמד. לאיפה הוא שולח אותו האלוקים? לכלא. 12 שנה היה בכלא. הוא היה צריך לשאול, למה אלוקים עושה לי את זה? זה מה שמגיע לי, אני אמת, עמדתי בניסיון כזה. אבל האמת מהכלא, הוא הרוויח הרבה דברים. חוץ מהמלוכה שעלה לשלטון, דווקא מהכלא עלה לשלטון של מצרים, היה עוד דברים שהוא הרוויח מזה. גם שם הוא היה שמור יותר מהניסיונות הרוחניים. מי יודע אם בבית פוטיפר היה ממשיך לעמוד בניסיונות. וכמובן שחיי הנצח יותר חשובים מהחיים בעולם הזה. אז לפעמים שווה להיות שמור באיזה מקום שלא כל כך נוח להיות שם, אבל לא ליפול בכל מיני ניסיונות וקשיים שיש במקומות אחרים. שווה, לחיי נצח זה שווה. אדם שחי באמונה יודע שזה באמת לטובה. זה מה שטוב לי בסופו של דבר. כך גם אברהם, הוא אמנם לא הבין למה הוא מקבל את כל הניסיונות האלה, אבל כל ניסיון מחשל אותו, מרומם אותו לגובה יותר, עד שלאחר 10 הניסיונות אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע שאני בוחר בך, בזרעך אחריך, אתם בעצם תהיו הנציגים שלי בעולם. כל אומות העולם, חביב אדם שנברא בצלם, היהדות אין בה אף פעם חלילה טבח והרג של עמים אחרים בגלל שהם לא יהודים. אדרבה, אפילו לא דורשים מהם שיתגיירו. תישארו גויים, תשמרו את 7 מצוות, זה הכל, לא צריך יותר מזה. גוי שבא ומתעקש ורוצה להתגייר, אז אנחנו פתוחים לקבל אותו, לאחר שבוחנים אותו עד כמה הוא רציני, בתנאי שהוא יעמוד בתנאים של המועדון. יש פה מועדון יוקרה, שלא כל אחד יכול להצטרף. יכול, כן, אבל לפי תנאים, כל אחד יכול, אבל לפי תנאים מסוימים. שהם קבלת עול מצוות, ברית מילה, תבילה, או באישה שאין ברית מילה, אז זה רק קבלת מצוות ותבילה. שהתהליך הזה יוצר שינוי בנשמת האדם, שינוי רוחני, ולא סתם תצהיר, אני רוצה להתגייר. שינוי בנשמת האדם. ואז הוא נכנס לממלכת כהנים וגוי קדוש, כמו שמסופר בתנך. כל מי שמאמין בתנך, אנחנו לא המצאנו את הדברים. מי שמאמין בתנך, דברים מפורשים. ויתם לי סגולה מכל העמים. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. לכן נתן לנו יותר הוראות. כל הגויים בעולם יקרים אצל האלוקים. המשנה אומרת, חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם נברא בצלם אלוקים, צריך לכבד אותו, לדאוג לו. לדאוג לשלומו, בבית המקדש הייתה עבודה מיוחדת להוריד שפע לכל אומות העולם. כתוב שאפילו כשהמצרים טבעו בים, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, והקדוש ברוך הוא לא נתן להם. אמר להם, מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה? איפה יש עם שמתחנך על ערכים כאלה, שאפילו מול האויבים שלו, כשהם נאבדים, עשו הרבה צרות לעם ישראל במצרים, אבל גם כשהם נאבדים זה לא הזמן לומר שירה. זו הגישה היהודית. צריך להודות לשם שניצלנו, אבל לא לשמוח שהם סובלים, ליהנות מסבל של אחרים. הם נפלו, כי על ידי זה אנחנו ננצל. הם הקרוב נפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, כמו שכתוב בתהילים. אבל כל אדם באשר הוא אדם חביב, שהוא נברא בצלם אלוקים. אז קיבלו 7 מצוות בסיסיות, כמו אזרחי מדינת האלוקים, שצריכים לדעת איך להתנהג. לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם חייבים להתנהג לפי 613 מצוות. אתם מייצגים אותי בעולם, חייבים להתנהג בהנהגות של מלכות. זוהי זכות שהיא גם חובה. לכן הדרישה מעם ישראל היא יותר. כשאנחנו חוטאים, אנחנו סובלים יותר מכולם. כי בן מלך שמתנהג שלא כראוי, המלך תובע ממנו יותר מאחרים. אם מתחצף למלך אדם שלא מבין בין ימינו לשמאלו, או שבן המלך לועג למלך ומתחצף, ודאי שהוא מקפיד עליו יותר. אתה בן, אתה התחנכת בצורה אחרת, איך אתה מתנהג? לכן הדרישה מעם ישראל היא הרבה יותר. לכן גם עם ישראל הוא המעט מכל העמים. תמיד בני המלך הם פחות מכל העמים, מכל האזרחים של המדינה. כך גם עם ישראל. כשנבדוק את המצוות שיש ביהדות, כל כולם הנהגות של מלכות, לא לאכול כל דבר, לא להתחתן עם כל אחת או עם כל אחד. במשפחת המלוכה בבריטניה ידוע שאסור לאחד ממשפחת המלוכה לשאת אישה שאין לה תואר של אצילות, על פי שכולם בני אדם. אבל היא חייבת איזה תואר של אצולה, של משהו מדורות קודמים, כדי שיהיה אפשר לאחד ממשפחת המלוכה לשאת לאישה את אותה, אפילו שהיא אזרחית בריטית. זה החוק שם. ואף אחד לא מתקומם נגד זה, כי מבינים שזו משפחת המלוכה וזה כך. קל וחומר בעם ישראל שמדובר בהבדלים בנשמות, שכל אדם יכול לקבל את השינוי הזה אם הוא ירצה בכך, אם הוא חפץ בקשה, פתוחים לקבל את כולם. משירי דברי המקובלים,
על ה... למה מיהודים דורשים יותר. יהודי שיוכל חזיר או דבר לא כשר זה יזיק לו. גוי שיוכל זה לא יזיק לו. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, ונתן לכל אחד הוראות שמותאמות לפי מה שהוא. והיהודי קיבל את ההוראות שמתאימות למה שהוא צריך. נחזור לעניין. זה מה שהוא אומר כאן. ויקבלון מלכותה קדישה עליונין, ויחסנון מלכותה עד עלמה ועד עלם עלמיה, עד עולמי עולמים. עדיין צווית ליצבה על חבטה רביעיתה, דאבת שנייה מן כל הון, מה שראית את החיה הרביעית, כעת הוא מתמקד בחיה הרביעית, שהיא שונה מכולם, דחילה יתרה, שינה דפרזל, ותפרד היא נחש, השיניים שלה עשויות ברזל, והציפורניים נחושת, אכלה מדקה ושארה ברקלה רבסה, שהיא אוכלת ומרסקת ואת השאר ברגליה ירומסת, ועל קרניה עשר דיברשה, ואחריד היא סילקת, ועשר הקרניים שבראשה, והאחרונה שעלתה, הקטנה הזו, שהשתלטה, ונפלה מן קודמה תלת, ונפלו מלפניה שלוש קרניים, וקרנה דיקן ועיינין לה. לקרן הזו יש גם עיניים, ופו ממליל רברבן, פה מדבר גדולות, וחזבה רב מן חברתה, המראה שלה רציני יותר משל האחרות, חזה הוות, וקרנה דיקן, כאן הוא מפרט לו עוד דברים, רואה היית שהקרן הזו הקטנה שעלתה בסוף, כלומר בני ישמעאל, עבדה קרב עם קדישין, עושה מלחמה עם העם הקדוש, עם עם ישראל, וכאן יש מילים שלא כל כך נוח לנו לשמוע, אבל זה מה שכתוב כאן, ויכלה להון, שהיא תוכל להם. כלומר, יהיה זה ניצחון מסוים של בני ישמעאל כנגד היהודים. קרנה דיקן, הקרן הזו, עבדה קרב עם קדישין, היא עושה את הקרב עם הקדושים, עם עם ישראל, ויכלה להון. אנחנו לא יודעים עד כמה הכוונה יכלה להון, עד כמה הניצחון שנצפה כאן, הוא מתייחס לאיזו רמה. האם המצב של היום זה כבר נקרא שהם ניצחו? שיהודי חושש בארץ ישראל ללכת בכפרים שהוא שולט עליהם? יש כפרים ערבים, יהודי מפחד ללכת שם. ואילו מוסלמי יכול לישון כאן ברחוב, הוא יודע שאף אחד לא יעשה לו כלום, הוא ילך לישון בערב ויקום בבוקר, הוא יודע שלא יקרה לו שום דבר. אז, וכך צריך להיות. שוודאי שלא ראוי להרוג סתם אדם שנמצא ברחוב, אבל שם אצלהם זה לא כך. יהודי רק נכנס בטעות, מה עושים לו? זה כבר יכול להיות ממד מסוים של ניצחון עם כל הצרות שהם עושים. אבל קשה להבין בדיוק למה הכוונה במילים האלה, ויכלה להון, לאיזה רמות זה יכול להגיע. רק עוד דבר צריך להדגיש, את הכלל הידוע, שנבואה של פורענות לא חייבת להתגשם. גם נבואה קשה שנמצאת בתנך על עם ישראל, אם אנחנו מתקנים את מעשינו, הנבואה מתבטלת. כמו נינווה, הייתה נבואה על ידי יונה שנינווה תחרב. עוד 40 יום ונינווה נהפכת. בסוף זה לא קרה. שינו את מעשיהם, תקנו את עצמם, זה לא קרה. באמת שהיום יש גם ללמד זכות על עם ישראל, שרואים כל כך הרבה התעוררות רוחנית בכל המקומות, התקרבות, אנשים משתנים, מתחזקים, בכל הרמות. יש כאלה שיש להם כיפות על הראש, ויש כאלה עם כיפות שקופות. אתה לא רואה את הכיפה, אבל כשאתה מדבר איתו, אתה רואה שהוא בעצם הרבה הרבה יותר גבוה מבחינה רוחנית, מכפי שהוא משדר כלפי חוץ. ואני תמיד אומר שהיום רוב עם ישראל חילונים בתחפושת. אין הרבה חילוני אמיתי שאתה יכול לתת לו תעודה בהשגחת הבדץ, זה חילוני שכופר בכל התורה. אין בודדים כאלה. סך הכל עם ישראל הוא עם מאוד קרוב, מאוד רוחני, מאוד גבוה, מקיים הרבה מצוות. רק תחפושת כזאת של חילוניות. ממשיך המלאך הזה ומסביר לדניאל לגבי הקרן הזו שעושה קרב עם קדישין ויכלה להון, עד דיאתה עתיק יום היה, עד שיבוא עתיק יומין, כלומר הקדוש ברוך הוא, והתערב במאבק הזה, ודינה יהיב לקדישי עליונין, וזימנה מתה, ומלכותה יחסינו קדישין. עד שבסופו של דבר יגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא נותן את המלכות לעם ישראל. כן אמר, כך הוא אמר אותו מלאך, חבטה רביעה איתה, מלכות רביעה תהווה בהראה. החיה הרביעית הזאת היא המלכות הרביעית שתהיה בעולם, שההיסטוריה הוכיחה שזו היא רומא. דתישנה מן כל מלכבתה, היא תהיה שונה מכל המלכויות שלפני, ותחול כל הרעה, היא תאכל את כל העולם, ותדושיניה ותדקינה. כלומר, השלטון יהיה שלטון מאוד חזק בכל העולם, כמו שרואים שהנצרות, רומא הנוצרית בראשות האפיפיור, השתלטה על כל העולם. ידוע שבעבר מלכים שהיו חזקים ועריצים, היו קוראים ברך לפני האפיפיור, לא רק מלכים של היום שאין להם סמכויות. אז האפיפיור היה שליט על בכל העולם, וזו בעצם המלכות הרביעית של רומא. וקרניה עשר, עשר הקרניים שראית, מינה מלכותה, עשרה מלכין יקומון.
מהמלכות הזאת, כלומר החיה שהיא בעצם רומא, ממנה יוצאים 10 מלכויות, כלומר מדינות שינהיגו את העולם, ואחרון יקום אחריהון, והוא ישנה מן קדמיה. הקרן הזאת שראית אחר כך, היא תקום אחריהם, והיא תהיה שונה מהקודמות. ותלתם מלכין יהשפיל, מתוך שלושת המעצמות הגדולות ששולטות בעולם, הוא ישתלט על שלושה מתוכם, כלומר שהפכו להיות מדינות מוסלמיות. ומילין לצד אילאה ימליל, ולקדישי עליונין יבלה, ויסבר להשניה זמנין ודת. הוא בעצם יצא נגד עם של הקדושים, כלומר נגד עם ישראל, ידבר דיבורים שהם לא מתאימים לתורת האלוקים, זה כל הדברים שמדברים שהם ודאי נגד הקו של התורה, ולקדישי עליונין יבלה, מישון דבר בלוי, יעשה הרבה צרות להם, והסבר להשניה זמנין ודת. כלומר, לא מדובר כאן רק במלכות מדינית בלבד, אלא גם דת חדשה. הוא ישנה זמנים ודת מהחוקים של עם ישראל. ובאמת, מי שמכיר את הדת של בני ישמעאל, זוהי דת שמבוססת על היהדות עם כל מיני שינויים. לנו אסור לאכול גמל, חזיר, ארנבת, שפן וכו'. אז הוא חזיר אסר להם, גמל התיר, מין חלק כן וחלק לא. לנו יש שבת, אז הוא עשה יום שישי במקום שבת. כל מיני שינויים. לנו יש כיפור, עשה להם רמדאן. אנחנו כל יום מתפללים 3 תפילות ביום, ובכיפור 5 תפילות, אז הוא עשה כל השנה 5 תפילות ביום. וכן הלאה. ממש רואים שהדברים ישנה זמנים וחוקים. והתייהבון בידי, שוב מוזכר כאן, העניין הזה של הקושי של עם ישראל, שייתכן שזה כבר יתגשם בזמננו, וייתכן שיש עוד איזה החמרה חלילה שעתידה להיות, שוב, אלא אם כן הכל תלוי במעשינו, עד עידן ועידנין ופלג עידן, עד זמן וזמנים וחצי זמן. זה אחד הזמנים של הקץ הסתום, שקשה להבין מה זה זמן. זמן זה 100 שנה, זה 10 שנים, זה 5 שנים, זמן ועוד שני זמנים ועוד חצי זמן. זה מה שכתוב כאן, עידן ועידנין, זמן ועוד שני זמנים, ופלג עידן, ועוד חצי זמן. בסוף הספר, פרק י' ב', המילים האלה די חוזרות על עצמם שוב בפעם שנייה, אבל עם המון פרטים נוספים, עם מספרים וכל מיני חשבונות, שניתן לראות את זה שם. פסוק כ"ו, ודינה יטיב, הדין יתיישב, ושולטנה יהעדון להשמדה ולהובדה עד סופה. אבל בסופו של דבר הדין יינתן, שכל אותם שמתנהגים שלא כראוי, טובחים, רוצחים, מתנהגים שלא כראוי, הם יושמדו ויובדו עד הסוף. ומלכותה ושולטנה ורבותה, והמלכות והשלטון והגדולה, דמלחבה תחות כל שמיה על כל המלכויות בעולם, יהיבת לעם קדישי עליונים, תינתן לעם קדושי עליון, מלכותי מלכות עלם, המלכות של אותו אדם, אותו המלך המשיח, תהיה מלכות נצחית, וכל שולטניה להיפלחון וישתמעון, וכל השלטונות לא יעבדו וישמעו. עד כאן סופה דימילתה, עד כאן סוף הדבר, אומר דניאל, שרואה בעצם את אותו מלך יהודי שיהיה באחרית הימים, אותו אדם שהוא, יש לו אבא ויש לו אמא כמו כל אדם, המיוחד בו שהוא מזרעו של דוד המלך, כמו שכתוב, יצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה. הוא לא יהיה מלאך ולא יצור על אנושי, בן אדם כמונו, בן אדם רגיל, שנולד כרגיל להורים, לאב, לאם, בא לעולם, בזמננו, כל דור כתוב שנולד אדם עם פוטנציאל של נשמת משיח, ונולד אדם עם פוטנציאל של גוג. מאז חורבן בית המקדש, כל דור יש אדם שיש לו שהוא מזרעו של דוד מבחינה ביולוגית, ויש לו את הפוטנציאל להיות משיח מבחינת הנשמה, ואחר נולד עם גוג, עם היכולת להיות גוג. אם הדור זוכה, יוצאים לגאולה. אם הדור לא זוכה, ממתינים, ואם הוא נפטר, נולד מישהו אחר, שוב עם נשמת משיח, שהוא זה שיכול בסופו של דבר לגאול את עם ישראל כאשר, ואת כל האנושות, כאשר אליהו הנביא המשך אותו למלך. עד כאן סופה דמילתה, עד כאן סוף הדבר. ענה דניאל, סגיר רעיונה יבהלונני, אני דניאל, הרבה מחשבותיי יבהילו אותי, וזיווי השתנון עליי, הזיו אפילו המראה שלי השתנה, ומילתה בליבי נתרת. אומר, את הדברים האלה שמרתי בלב, הוא כתב את הדברים כמו שראינו קודם, אבל לא דיבר עליהם יותר מדי עם האחרים, וחזל אומרים שהסיבה היא כדי לא לייאש אותם.
הם היו בתקופת הגלות הראשונה של חורבן בית ראשון. ולפי כל ההיסטוריה, הוא רואה שמשיח יבוא עוד הרבה זמן. בזמנו הוא ידע שמשיח לא יבוא בזמנו, מצד שעוד לא הגיע התקופה של משיח. חז"ל אומרים שבאלפיים השנים האחרונות, זה נקרא ימות המשיח. שזה הזמן שיש סיכוי למשיח. לפני כן לא היה מדובר בכלל על משיח. אז יודע, זה יהיה עוד הרבה זמן, אז לא שיתף הרבה, יותר כתב את הדברים, שמר אותם, וכך הסודות האלה התגלו לנו, כאשר ברור שהספר הזה שכתוב כבר אלפי שנים, בכל דור ודור, תמיד עם ישראל למד את הדברים, ובדק באיזו תחנה אנחנו נמצאים. וחכמי ישראל תמיד בחנו וידעו, שנמצאים בתקופה שנבוכדנצר מלך בבל, ידעו, אנחנו עכשיו בתקופת האריה, ויש את העתיד. התקופה שאחרי, מלכות פרס, ידעו, אנחנו עכשיו בתקופת הדוב. אחר כך ידעו, בתקופת הנמר, אחר כך נצרות. היום, כשאנחנו בוחנים, כמו שכל חכמי ישראל בדקו לאורך כל ההיסטוריה, בודקים את התקופה שלנו, אנחנו נמצאים ממש בסוף של עשר אצבעות הרגליים, עם כל ההתגשמות של הפרטים, שכאן ראינו הרבה יותר מחזון נבוכדנצר. אבל יש כמה נקודות שנמצאים שם, בחזון של נבוכדנצר ולא בחזון דניאל, שם בעשר אצבעות הרגליים של הצלם, ראינו שברזל מעורב בחרס, מה שהוא מסביר לו, שמאותם ממלכות החרס, מנהיגים מוסלמים, ייקחו לעצמם נשים נוצריות, שאת זה גם רואים בזמננו, ועוד בצירוף כל הפרטים שבהרצאה אחרית הימים, שם הרחבנו בכל הסימנים שנאמרו על אותה תקופה, אז אף על פי שלתת תאריך, ולומר מתי יבוא משיח, אין אדם שיכול לתת תאריך כזה. קשה מאוד לפענח את המספרים, וכתוב שגם מי שמפענח ישמור לעצמו ולא יספר לאחרים, כי אם הוא טועש לא יבלבל אותם, או אם הוא כיוון לאחת מתחנות היציאה הנכונות, אבל אם עם ישראל לא יזכה, זה יישאר עוד זמן. אז עם תאריכים אי אפשר להתעסק. אבל מבחינת הסימנים שנאמרו, אין ספק שכל הסימנים מראים שהתקופה הזו היא תקופה מאוד מיוחדת מבחינה היסטורית, כשהכל תלוי במעשיהם של ישראל, לתת את הזכו, כמו שכתוב, זכו על ענני שמיים. ונאחל לכולנו שנזכה באמת לגאולה על ענני שמיים, בחסד, ברחמים, כמו שכתוב, במהרה, אמן ואמן.